טוב, חברים יקרים, אנחנו, תראו מה זה, איך יצא לנו בראש חודש שבט, בראש חודש שבט, להתחיל, לא סתם נושא חדש, להתחיל נושא שהוא הנושא של חודש שבט. הנושא של חודש שבט, דבר על זה קצת היום בערב, ארץ ישראל, יישוב הארץ, חיבור לארץ, יודעים, ט"ו בשבט עוד רגע, החיבור לארץ, החיבור לאדמה, והנושא שלנו עכשיו, אנחנו עם בואו נזכור במה אנחנו עסוקים, בסיבה ההלכתית, אמונית, רעיונית, שבגללה אנחנו, שיטתנו הרוחנית היא שצריך להתגייס לצבא וצריך להילחם, לעומת השיטה החרדית שסוברת שאין מצווה בזה, ולא רק שאין מצווה, אלא זה מעשה שטן המדינה, וזה איסור גמור להתגייס לצבא, וכל מיני... לא, הגישה החרדית הבסיסית, בסדר? אז דיברנו בפעם הקודמת... מה? זה הבסיסית? כן. הגישה... זה עבירה להתגייס לזה? שהמדינה היא מעשה שטן, ש... כן, שזה... רגע. עברים יקרים. הסוגיה שאנחנו רוצים להתעסק בה עכשיו, ואנחנו ניכנס למהלך של כמה שיעורים סביב הסוגיה הזאת, זה מצוות יישוב הארץ. האם בימינו יש את מצוות יישוב הארץ, או שהמצווה הזאת לא קיימת היום? יש. אתה אומר שיש. אז תראה שיהיו כאלה שאומרים שאין. בוא נראה, שזה נתחיל. בסדר, חברים, זאת סוגיה מאוד מאוד ארוכה, יש בה המון המון נפקמינות, הנפקמינה האחת זה מצוות המלחמה, אבל יש עוד נפקמינות, למשל, אתן לכם נפקמינה שאנחנו נראה אותה בהמשך, שקשורה לסוגיה הזאת, הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה, דעתו הייתה, הוא תמך בהסכמי אוסלו. אתם יודעים שהוא תמך בהסכמי אוסלו? והוא חזר בו אחר כך. הוא חזר בו. הרב יוסף תמך בהסכמי אוסלו. הוא אמרת שבספר שלו הוא יכול... הטעו אותו ביחס למה? הטעו אותו ביחס לזה שיהיה שלום אמיתי. הוא אומר, אני שלום וכי אדבר עם על המלחמה, אז לא יהיה שלום אמיתי. אבל, לדעת הרב עובדיה יוסף, אם יש שלום אמיתי, מותר לתת חלקים מארץ ישראל לידי האויבים שלנו, אם תמורת זה יהיה שלום אמיתי. כך שיטת הרב עובדיה יוסף להלכה למעשה, מופיע בספר תחום עין יוד, תשובה הלכתית מנומקת. כן. אז זה לא, הרב עובדיה יוסף, שיטתו היא שזה מותר, למה? כי שיטת הרב עובדיה היא שהיום, אין מצוות יישוב ארץ ישראל. בסדר, על בסיס הסוגיה הזאת, האם יש היום מצוות יישוב ארץ ישראל, או אין, היא בסיס להמון המון המון סוגיות שילוו אותנו במהלך החודש הקרוב. כן. הרב עובדיה יוסף, היה לו מאוד מאוד כואב. היה לו מאוד מאוד כואב, כי שם זה לא היה עם הסכם, שם זה היה סתם להוציא יהודים מהבית, לא היה שם איזה הסכם שקובד או שזה, ולכן הוא אמר, זה סתם, זה פשוט סתם לגרש יהודים מהבית, אין בזה שום... אבל הבסיס של כל המחלוקות שאנחנו נראה, זה האם יש היום מצוות יישוב ארץ ישראל או אין מצוות יישוב ארץ ישראל, הכל מתחיל משם. כן. אם ניתן גם את כל המדינה, כאילו זה ייגמר, ולא יהיה לנו איפה להיות, אבל יש שלום, אפשר לתת את כל המדינה. תראו, רגע, נטע פה התפלה לפני כן, הוא התפלה, לא יכול להיות שיש כאלה שאומרים אין מצוות יישוב ארץ ישראל. חברים יקרים, לפני 80 שנה, 90 שנה, הייתם הולכים לרוב רבני ישראל ושואלים אותם, האם יש מצווה לעלות לארץ ישראל או לא? מה היו אומרים לכם? לא. לא. מה תאירו ומה תעוררו את האהבה עד שתחפץ. רוב רבני ישראל היחידים שהיו בעד עלייה לארץ ישראל, זה היה הרב קוק והרב קלישר והרב מואליבר והרב שקיבוצך נקרא לשמו, הרב קלישר והרב גוטמחר, שזה שדה אליהו, נכון? שדה אליהו זה הרב אליהו גוטמחר, והנציב והרב ריינס,
אבל רוב רבני ישראל התנגדו לעלייה לארץ ישראל. בסדר? כלומר, זה לא כזה הזוי שיטה רצינית מאוד של רבנים שאומרת שאין מצוות יישוב ארץ ישראל. אם אין מצוות יישוב ארץ ישראל, אין מצווה להילחם עליה. אין מצווה להילחם עליה, אין מצווה להתגייס לצבא. בסדר? בעצם, מה אנחנו עושים? איזה מצווה אנחנו מקיימים כשאנחנו מתגייסים לצבא, חוץ מלא תעמוד על דם רעיך, שאמרנו עזרת ישראל מיד שר? איזה עוד מצווה? יישוב הארץ. איך אפשר ליישב את ארץ ישראל? הדרך היחידה ליישב את ארץ ישראל היא שיהיה לארץ ישראל, שיהיה בה מדינה, ולמדינה הזאת תהיה צבא. כי אם לא יהיה צבא, אז מה יקרה? גם אם ניישב את ארץ ישראל, מה יקרה? מה קרה בתרפת בחברון? לא היה לנו מדינה, לא היה לנו צבא. מה קרה? יהודים התיישבו בחברון, מה עשו להם? רצחו אותם, נכון? מה קרה ליהודי צפת? גם רצחו אותם. כאילו, אנחנו יכולים להתיישב בארץ, אבל כדי להתיישב פה בצורה רצינית, עם שלם שיושב פה בארצו, אתה חייב צבא שישמור על גבולות הארץ. אז המחלוקת הזאת, אם יש מצוות יישוב ארץ ישראל או אין מצוות יישוב ארץ ישראל היום, היא בעצם המחלוקת, האם יש מצווה להתגייס, האם יש מצווה למסור את הנפש על הצבא, האם יש מצווה למות בשביל זה. אם אין מצווה ליישב את הארץ, ברור שאין עניין למות בשביל יישוב הארץ. כן. לא, אבל כדי שארץ ישראל תמשיך להיות מיושבת, מה חייב להיות כדי שארץ ישראל תמשיך להיות מיושבת? חייב שיהיה צבא, כי אם רק יהודים יהיו פה, אבל לא יהיה צבא. אז אני אומר, הצבא הוא נגזרת של איזה מצווה? מצוות יישוב הארץ. אם לא, אם אין מצוות יישוב הארץ, אז אין לי שום עניין להתגייס לצבא. בסדר? ולכן הבירור המרכזי שאנחנו עכשיו נברר, זה שיטות הראשונים והאחרונים במצוות יישוב הארץ. האם יש היום מצוות יישוב הארץ או אין מצוות יישוב הארץ? בסדר? אתם מוכנים לצאת איתי למסע? יאללה, נצא למסע. לא תעמוד על דם רעיך, אבל ממתי, ולא תעמוד על דם רעיך, הרי אמרנו בפעמים שלפני כן, מצוות לא תעמוד על דם רעיך, אם אני עכשיו נכנס לנהר, אני רואה מישהו טובע בנהר, אם אני יודע שאני אכנס לנהר ואני אמות, מותר לי להיכנס לנהר או אסור לי להיכנס לנהר? אסור, נכון? בסדר, אבל לא תעמוד על דם רעיך, הוא מוגבל עד גבול מסוים, אבל במצוות המלחמה אנחנו לא מגבילים את זה, אנחנו אומרים, צריך להילחם, ולהיכנס עד הסוף, ולמסור את הנפש. מאיפה המקור לזה? זה אך ורק אם יש מצווה, מה? נכון, זה אך ורק אם יש מצווה, יישוב הארץ. בואו נראה, פסוק. נכון, הכבוד הלאומי, בסדר, זה הכל קשור ליישוב הארץ, שנהיה פה מיושבים כמו שצריך. פסוק בספר במדבר, פרק למד ג' פסוק נון ג' אומר ככה. והורשתם את הארץ וישבתם בה, כי לכם נתתי את הארץ לרשת אותה. שימו לב, הפסוק מחולק לשלושה חלקים. והורשתם את הארץ, מה זה והורשתם את הארץ? להילחם על הארץ, נכון? לירש את ארץ ישראל. מצווה שנייה, ליישב את ארץ ישראל. ואחרי זה כתוב, למה אתה צריך ליישב את הארץ? כי לכם נתתי את הארץ לרשת אותה. מה אתם אומרים אחרי שקראתם את הפסוק הזה? יש מצוות יישוב הארץ או אין מצוות יישוב הארץ? לכאורה, והורשתם את הארץ וישבתם. לא רק יש מצווה להילחם על ארץ ישראל, יש מצווה אחרי זה להתיישב בארץ ישראל, ויש מצווה... אז דרך אגב, גם הסוגיה שאנחנו מדברים עכשיו, זה סוגיה שמה שנובע ממנה זה האם בכלל, סוגיה שהייתה הרבה הרבה על השולחן אצל גדולי ישראל, האם בכלל מותר להתיישב ביהודה ושומרון? יש פה, מי פה מיהודה ושומרון? נו, האם מותר לגור בעותניאל? האם מותר לגור בעותניאל? אבל אם, בגלל שאתה גור בעותניאל, הרי עכשיו היה ציינו 20 שנה לפיגוע בעותניאל, לא? היה פיגוע בישיבה בעותניאל. בישיבה בעותניאל לפני 20 שנה פיגוע 4 הרוגים. אתם התיישבתם בעותניאל, נכון? התיישבת לפני 20 שנה היו 4 הרוגים, נכון? מי יתיר לכם? מי יתיר לכם להביא אנשים שימותו בשביל ארץ ישראל? זה אך ורק אם יש מצוות יישוב הארץ. לכן אתם תראו, בסדר, אתם תחשבו שאני כופר, אבל אני רק רוצה לעורר אתכם.
יש מגדולי ישראל שאמרו לא להתיישב במקומות מסוכנים. למה? שלא מקפיץ את אומות העולם עלינו. כן. יש פה חשיבה טקטית, אבל אם אנחנו ניתן להם להניח, אנחנו נותנים את יהודה ושומרון, ברגע שהמדינה לא שומרון, יראו שם קטיושות, יראו קטיושות, הם יראו על כל באר שבע, ואז אנחנו נקופים כמה יותר. יש פה גם טקטית. אז זה אך ורק אם הפסוק הזה אומר שזה מצווה, כן. הרב, אם יש מצוות יישוב הארץ, כן. האם, כאילו, גם אם זה עכשיו פיקוח נפש, זה מצווה? אם יש מצוות יישוב הארץ, אז חלק, חברים, צריך לדעת, מצוות יישוב הארץ היא מצווה מאוד מאוד מיוחדת, עוד מעט נראה את הגדרים שלה. אבל מצוות יישוב הארץ באה ואומרת, אנחנו בכל מחיר מתיישבים בארץ הזאת. אם אנחנו בכל מחיר מתיישבים בארץ, זה אומר, גם יהיה מלאריה, וביצות, גם אם יהיה פה מלחמות, גם אם יהיה פה פיגועים, גם אם יהיה פה, בכל מצב אנחנו מיישבים את הארץ. כלומר, עצם מצוות יישוב הארץ באה ואומרת, גם למות על הארץ זה גם חלק ממצוות יישוב הארץ. הרי אמרנו, אם אתם זוכרים, אמרנו ששלוש עבירות בלבד, יש עליהם יהרג ובעל יעבור. עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. אמרנו, יש מצוות עשה אחת שיש עליה יהרג ובעל יעבור. איזה מצווה? מצוות יישוב הארץ. כי עצם המצווה היא מחייבת שאני מסור את הנפש עליה. כי אחרת, מה זה ליישב את הארץ רק שקל לי. הרי ברור שעצם מצוות, אם הפסוק הזה הוא מצווה, מה זה בהורשתם את הארץ? להילחם. במלחמה, ראיתם פעם אנשים לא מתים במלחמה? אין דבר כזה. עכשיו פרסמו נתונים מרוסיה, אוקראינה, מאות אלפים כבר מתו שם, זה שיגעון, לא יודע איך העולם לא עוצר את הדבר הזה, זה פשוט, כן. אבל שם נהרגו כל כך הרבה, ומשיכים להרג, אבל להם אין מצווה של יישוב הארץ. להם, עזוב, להם, זה... אז למה להם, לא יודע. אנחנו יש לנו למה להישאר. נכון, אבל אתם מבינים שחלק בלתי נפרד ממצוות המלחמה על הארץ, ומצוות היישוב בארץ, זה אומר גם... למסור את החיים שלי תמורת המלחמה הזאת. עצם זה שאנחנו גרים פה, ויש לפעמים פיגועים בירושלים, ולפעמים יש פיגועים בתל אביב, זה אומר שאנחנו מוכנים לחיות פה על דעת שיכול להיות שנמות. כן. זה מה שהשאלה כאילו אם הפסוק הזה מדבר גם עלינו, לא רק על יהושע כאילו. יפה מאוד. דבר ראשון, שאומר פה אוריה, מי אמר שהפסוק הזה הוא מצווה לדורות? מי אמר שהפסוק הזה הוא מצווה לדורות? יכול להיות שהפסוק הזה... נצטבו עם ישראל לקראת הכניסה הראשונה לארץ, שאז במי הם נלחמו? בשבע אומות העולם, נכון? בשבע אומות, החיבי והגרגשי והיבוסי, כן? והיום המצווה הזאת היא כבר לא קיימת. שאלה הראשונה שאוריה שואל, וקצת מערער את התפיסה המאוד ברורה שהייתה לנו, שזאת מצווה מהתורה. איזה עוד, דייקו קצת בפסוק, ותנסו להסביר לי איך אפשר להסביר אותו אחרת ממצוות יישוב הארץ. איך שרשי קורא אותו. רשי קורא את הפסוק אחרת ממה שאנחנו קראנו אותו. אנחנו קראנו, יש מצווה להילחם, יש מצווה להישב, כן. אולי קודם קבל את הארץ, ורשתם שכאילו, שזה כאילו אומרים שצריך לקבל את הארץ בגאולה, כאילו, ורק אז לבוא לשבת. אתה אומר, אבל מה זה והורשתם את הארץ? מה זה והורשתם? להוריש, מה זה להוריש? זה להילחם, נכון? להילחם ולהוציא את מי שנמצא כאן בארץ בטעות, נכון? זה והורשתם. אז ברור שהורשתם זה לרשת, אז איך אפשר להסביר את הפסוק אחרת? יש פה איזה משהו פסיבי, כאילו והורשתם את הארץ, כאילו אתה לא צריך להילחם עליהם, יפה מאוד, רשי מפורש, אילאים אומר לנו רשי מפורש. תראו מה רשי אומר לנו. והורשתם אותה מיושביה, אומר רשי, אז וישבתם בה, תוכלו להתקיים בה, ואם לאו, לא תוכלו להתקיים בה. מה אומר לנו רשי? מה הפשט של הפסוק? והורשתם את הארץ, וישבתם בה. כלומר, אם תורישו את הארץ, תוכלו להתיישב, אם לא תורישו את הארץ, אין לכם איפה להתיישב. כלומר, זה לא ציווי, אלא זה אמירה ברורה. כאילו, אתה רוצה ארץ ישראל? אתה רוצה שיהיה לך מקום בארץ? תילחם. לא תילחם, לא יהיה לך ארץ ישראל. בסדר? ככה רשי מסביר. לפי רשי, בפסוק הזה, יש מצוות יישוב ארץ ישראל? לא. אין מצוות יישוב ארץ ישראל. בסדר? כי הפסוק הוא לא מצווה, אלא הבטחה. אין בפסוק מצווה, אלא הבטחה.
מי יכול לדייק לי מהחלק האחרון של הפסוק כרשי או כרמב"ן שעוד מעט נראה? נו, כי לכם נתתי את הארץ, לרשת אותה, מה זה אומר? כמו רשי או כמו הרמב"ן? למה? למה רשי? ניחושים. מה הפסוק מדגיש? שמה המצווה? לרשת או לשבת? לרשת, כמו רשי. רשי אומר, תוריש, אם תצליח להילחם, מעולה, יהיה לך את ארץ ישראל, אבל אין מצווה מעשית בהתיישבות בארץ, רק זה תנאי, אם אתה רוצה להתיישב בארץ, תוריש אותה. גם תחילת הפסוק, גם סוף הפסוק, מדבר על הירושה ולא מדבר על הישיבה. כך מדייק האור החיים הקדוש. איך מורישים את הארץ הזאת? נלחמים. אבל זה לא חובה להילחם, רק אם אתה רוצה את ארץ ישראל, תילחם עליה. להוריש זה להילחם, להושיב זה להתיישב בה. לשבת ופשוט לגור בארץ ישראל. כן. לכאורה לפי רש"י, אתה צריך מקום שיהיה לך קל להיות בו. ארץ ישראל, ברור, שם קדושה, אז עדיף להיות שם. אבל איך תוכל להיות בארץ ישראל? רק אם תילחם, אם תילחם, הקדוש ברוך הוא אומר, אני אתן לך, אני אעזור לך ויהיה לך את ארץ ישראל. אבל אם לא, לא יהיה לך את ארץ ישראל. כן, אילי. אז למה יש את הפסוק הזה? הפסוק הזה בא ומעודד אותך. אתה רוצה להגיע לארץ הקודש, אתה רוצה להגיע לחיים של קדושה? לך תילחם על ארץ ישראל. ככה דייקו מרשי, ככה דייק אור החיים, וכך עוד מעט נראה שרצו לדייק ברמב״ם. הרבה מהראשונים רצו לדייק ברמב״ם, שלפי הרמב״ם אין מצד יישוב ארץ ישראל. אבל כתוב פה, כי לכם אתה תתארץ, כי כנראה קבל הארץ הזאת ספציפית. נכון, הארץ הזאת היא שלכם, אבל השאלה אם יש מצווה להתיישב בה. האם עכשיו יהודי שגר בצרפת, איפה סמואל? יש לכם קרובי משפחה בצרפת? נו. יהודי שגר בצרפת, הוא חייב עכשיו לעלות לארץ ישראל? או שהוא יכול להגיד? אני לא חייב. יש לו חובה הלכתית לעלות לארץ ישראל? לצאת, חבר'ה, אותה שאלה גם זה נפקא מינה לצאת מהארץ לחוץ לארץ בלי איזשהו צורך. יש הרבה דברים שמותר, אבל סתם לצאת מהארץ לחוץ לארץ. מה? אבל מותר לצאת לחוץ לארץ? לא. יהודי שגר בחוץ לארץ חייב להיות לארץ ישראל? לא. למה לא חייב? למה? אם הוא גר בחול, אם יש מצוות יישוב הארץ, אם יש מצוות יישוב הארץ, אז הוא חייב. אם אין מצוות יישוב הארץ, אז הוא לא חייב. אז תראו כמה נפקמינות הבאנו בין שתי השיטות האלה. כן, יהודה. לרשת זה להילחם. להילחם על הארץ. אבל גם שאתה, כאילו, אתה מיישב, אתה לא נלחם על הארץ. לא. כשאתה יורש, אתה נלחם על הארץ. עכשיו, השאלה אם המצווה היא המלחמה על הארץ, או המצווה היא גם להתיישב בה. לרשת המצווה זה מלחמה? כן, רש"י אומר, יש מצווה להילחם על ארץ ישראל. אבל אם תשב או לא תשב, זה קשור, תלוי בקדוש ברוך הוא. הבטחה אלוקית אם תצליח להתיישב או לא. לפי הרמב"ן יש מצווה להילחם, ואחרי שנלחמת יש גם מצווה ליישב את ארץ ישראל, לא רק להילחם. כן. אז ככה הוא ככה צריך צבא, כי צבא זה להוריש, לא להישב. נכון, אבל רש"י אומר, רק אם אתה מוריש, אתה לא חייב להוריש, אתה יכול להוריש, בשביל זה אתה יכול לעשות צבא, ובשביל זה אתה, ואם תצליח את זה גם תתיישב בארץ. או, מה? לפי רש"י, לכאורה אין מצווה, עוד מעט נוכיח ונדייק מכל הראשונים שיש מצווה, אבל... לכאורה, לפי רש"י, אין חובה. יש עניין, יש רע, יש עניין גדול, יש את בארץ ישראל, אבל אין חובה להתיישב בארץ ישראל. רגע, אירן. איך בדיוק כל הדברים שאמרנו עכשיו, מתייחסים לשאלה שאמרנו אוריה, זה נוגע לאמת. אוריה זה בכלל שאלה אחרת לגמרי. יכול להיות שגם אם תוכיח שהמצווה היא ליישב את ארץ ישראל, יכול להיות שזה היה רק ליהושע וחייליו, ולא ל... אוריה וחייליו. בסדר? מכאן הוכחה שאתה חייב מפקד. כן. תיתן לשאול משהו? כן. אבל הוא לא אומר את זה על אנשים שגרים בחול. כאילו אם אתה בארץ, אז מן הסתם אתה צריך להילחם על זה. אבל אם אתה בחול, אז אין מצווה. אז רק אם אתה רוצה לבוא ולגור פה, אתה צריך להילחם על זה. אז בואו נראה את הרמב"ן. בואו נקרא את הרמב"ן בפנים,
הרמב"ן ששיטתו היא שיש מצוות יישוב ארץ ישראל, וננסה להבין מה הוא רוצה להגיד לנו. יש הבדל, יש קשר בין המילה לרשת להורשה לילדים, לישון ל... כן, בסוף אם אתה מוריש, לא, יש לרשת ויש להוריש. להוריש זה כאילו לסלק, ככה לגלח את כל השטח, זה להוריש. לרשת זה להעביר, יש, נכון, שלהוריש יש לזה שתי הבנות, גם להילחם וגם להוריש לילדים, אבל פה זה בכיוון של להוריש את המקום. והורשתם את הארץ משבתם בה, אומר הרמב"ן, כי לכם נתתי את הארץ הזאת, את הארץ לרשת אותה. על דעתי, אומר הרמב"ן, זו מצוות עשה היא. איזה מצווה? וישבתם בה. תראו איך אני יודע, לפי ההמשך. יצווה אותם שישבו בארץ וירשו אותה, כי הוא נתנה להם. הרמב"ן לא מחלק בין מצוות ירושה למצוות ישיבה. הרמב"ן אומר יש מצווה לשבת, ויש מצווה להוריש, כלומר צריך גם להילחם, אבל אחרי שנלחמים צריך גם ליישב את ארץ ישראל. אם אורי לשאלתך, אם היה לנו רק מצווה להוריש, היינו צריכים להקים צבא במלחמת השחרור, להוריש פה חלקים בארץ ישראל, אבל אחרי זה לא היינו צריכים לשמור על זה. הרמב"ן מחדש, יש מצווה להוריש וליישב, אם יש מצווה גם ליישב. מה? זה רק לא ביחד? הרמב"ן אומר זה ביחד. זה רק ביחד? רש"י אומר זה לא חייב להיות ביחד, הרמב"ן אומר זה לא יכול לבוא ביחד. כן, כי אתה צריך גם לשמור על ארץ ישראל, לא רק להוריש אותה. מה אתה אומר? כן, אבל לכאורה זה כאן לא חומר, אבל שאם מורישים אתה חייב לשבת, זה לא... לא, רש"י אומר, להוריש זה המצווה שלך, ישיבה זה כבר הבטחה אלוקית שזה יקרה. כאילו, הקדוש ברוך הוא אחראי על זה שתשב. הרמב"ן אומר, לא! הקדוש ברוך הוא אומר, אתה אחראי גם על הישיבה, לא רק על ההורשה. בסדר? ולא אם עשו, אומר רש"י, אומר הרמב"ן, בנחלת השם. מה זה ולא אם עשו בנחלת השם? אסור לנו לשכוח לרגע, לאורך כל הגלות, אסור לנו לשכוח את השייכות שלנו לארץ ישראל. ואילו, שימו לב את הרמב"ן ניבא שהולך להיות אוגנדה, בדיוק, תראו מה הרמב"ן ניבא. ואילו יעלה על דעתם ללכת ולכבוש ארץ שנער, או ארץ אשור וזולתן ולהתיישב שם, אם יעלה על דעתו של מישהו ללכת ולהתיישב באוגנדה, זה מה שכתוב כאן, ארץ אשור או ארץ שנער, בארץ אחרת, כן, מה שרצה הרצל שהיה לו כוונות מאוד מאוד טובות, אבל לא ארץ ישראל לא הייתה מספיק חשובה לו, אז הוא הציע, בואו נלך לאוגנדה, יש שם יותר שקט, יש שם יותר בטוח. אומר הרמב"ן, יעברו על מצוות השם. בסדר, כי מהי המצווה? המצווה היא להתיישב בארץ ישראל. ואם עכשיו כעם אתם הולכים ומתיישבים במקום אחר, הנה יש גלות, יצאנו לגלות, היינו פה, היינו שם, אונס. אבל כעם ללכת ולהתיישב במקום אחר, זה עבירה על דבר השם שאמר להתיישב בארץ ישראל. אפשר באופן זמני כאילו? אז שיהיה כאילו תגיעו עולה כמו שאנחנו אומרים? אז אם אין אפשרות לגור בארץ ישראל, כמו שהיה לאורך הרבה מהתקופות ההיסטוריה שלנו, אז אין ברירה. והולכים לגור בחוץ לארץ לתקופה מסוימת. הרמב"ן בעצמו, אתם יודעים שהרמב"ן בעצמו עלה והתיישב בעיר העתיקה. בכנסת הרמב"ן בעיר העתיקה, עלה והתיישב בעיר העתיקה, ולא הצליח לשרוד פה. הוא אומר שהיו פה שני אחים שהם היו, לא זוכר, חייטים אולי, לא זוכר, שגרו פה בירושלים בעיר העתיקה. הוא אומר, אני לא יודע איך הם חיים פה. לא יודע איך הם חיים פה. זה באמת, היה שם הכל מחלות, והכל ביצות, והכל. הרמב"ן הגיע, ניסה להתיישב בארץ ישראל, ולא הצליח. כן. סתם, אני חושב שהיה לי ראש, אני מדבר על המצב של היום, חרדי שנגיד עכשיו יודע, הוא הולך לצבא. הוא יודע שיש לו סכנה שהוא יאבד את העולם הדתי שלו. עכשיו... למה חרדי? מה, הדתי גם כן צריך לחשוש לזה חשש כבד מאוד. כן, אבל אנחנו עודים לבחינת עצם, אז אין חשש כזה. שכם ישראל, כן. אז אם חרדי שיודע שהוא לא מלך שם בישיבה וזה, והוא ילך לצבא, אז זה יפגע בו. ויש פה משהו מצווה, אז מה עדיף שיעשה? כאילו, זה עוד ועוד זה. חברים יקרים, דיברנו על זה בשיעור הקודם, אין שום סיבה בעולם שההליכה לצבא תפגע בעולם הרוחני שלנו. איך כתוב בגמרא במגילת דף ג' עמוד א' שמה? וילן יהושע בלילה ההוא בתוך העמק, מלמד שבא אליו שר צבא השם ואמר לו, אתה באתי, על מה הוא בא? נו, מי זוכר?
על ביטול תורה. חייל, חייל כשיש לו זמן, כשאין לו זמן, הוא לא צריך ללמוד תורה, אבל ברגע שיש לו זמן, הוא צריך ללמוד תורה. הצבא לא אמור להוריד אותנו רוחנית במילימטר. אז שיגיע למקום שבו הוא לא ירד מבחינה רוחנית. גם דתי לאומי צריך להגיע למקום שהוא לא ירד מבחינה רוחנית. ודאי שאנחנו לא... אין שום... המשוואה הזאת היא כאילו צבא שווה ירידה רוחנית, היא משוואה פסולה, אסורה, שאין לה שום מקום בעולם. בסדר, בסדר. אז אנחנו נוכיח להם שלא יסתכלו ככה. אנחנו נוכיח שלא צריך להסתכל ככה. כן, מה אתה אומר, יובל? בתכלס אנחנו לא ירשנו את הארץ, אנחנו לא באנו במטרה לרשת אותה, אנחנו קיבלנו אותה, ואנחנו באנו והתיישבנו כאן, ואז הם באו ובאו עלינו במלחמה. לא אנחנו באנו לרשת המלחמה. למה? מה קרה ב-48? אנחנו באנו לרשת אותה במלחמה. אנחנו... באנו והתיישבנו כאן, והם באו אלינו במלחמה. נכון, אבל אנחנו רצינו, אנחנו הכרזנו על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, נכון? דוד בן גוריון. כן, למה אנחנו שמחים ביום העצמאות? מה קרה ביום העצמאות? הכרזת המדינה. נו, מה זה הכרזת המדינה? זה, רב ציודה קורא לזה, נס הניסים של התקומה הלאומית שלנו, הקמת מדינת ישראל. זה שאלנו את העוז להגיד, אנחנו הולכים ליישב את כל חלקי ארצנו עד כמה שנצליח. ב-48 לא הצלחנו הרבה חלקים מהארץ ליישב. ב-67 חזרנו להרבה חלקים, אחרי זה גם נסוגנו מחלק מהחלקים, ונחזור בעזרת השם בחזרה. נכון, נכון. נכון, וישבתם בה. דוד בן גוריון קיים את מצוות וישבתם בה. נכון, אז איפה קיימנו כאן את דורשת המותם? ברגע התחלנו מלחמה, מיד איך התחלנו. בסדר, זה היה ברור שהמלחמה תתחיל, זה לא... אם באים אליך במלחמה, זה נחשב שיש שתי ימים, יום כיפור, זה נחשב ש... ודאי. ולפי הרמב"ן, כן. לפי הרמב"ן, מי שחי בחוץ לארץ, עובר למצוות עשה... בוא נראה עכשיו, ומה שהפליגו רבותינו במצוות הישיבה בארץ ישראל, בסדר, הגמרא במסכת כתובות אומרת שיש מצווה גדולה גדולה לשבת בארץ ישראל וליישב כל חלק וחלק ממנה, ושאסור לצאת ממנה, כן, יש איסור לצאת מארץ ישראל, חברים, זה איסור שכתוב בגמרא, כתוב בהלכה, יש סיבות, בשביל לישא אישה מותר, בשביל לימוד תורה מותר, בשביל פרנסה מותר, יש כאלה גם מתירים בשביל טיולים, אבל... מה? יש כאלה שמתירים בשביל טיולים, יש על מי לסמוך מי שנוסע לטיולים, אבל מה? רב אושר וייס, שמעת על הרב אושר וייס? כן, בסדר, יש כאלה שמתירים, לא... אז רגע, וידונו, חברים, רגע שנייה שלנו, אני רוצה לרשם את הרמב"ן ואז שאלות. וידונו כמורדת, האישה שאינה רוצה לעלות עם בעלה לארץ ישראל וכן האיש, הגמרא במסכת כתובות אומרת שאישה שנשואה לבעלה, והיא רוצה להישאר בחוץ לארץ, והוא רוצה לעלות לארץ ישראל, הוא יכול לחייב אותה, ואם היא לא מוכנה, הוא יכול לגרש אותה בלי לתת לה כתובה, כדי לעלות לארץ ישראל. ואותו דבר הפוך, אישה רוצה לעלות, ואיש לא רוצה לעלות, היא יכולה לחייב אותו לגרש אותה, ושייתן לה כתובה, ואז היא תעלה לארץ ישראל. מה? לא, היא יכולה לחייב אותו לגרש אותה. מה? כן, כן, למה? אם, אמרנו הרמב"ן, אם לא היה מצווה ליישב את ארץ ישראל, אז מה אכפת שישארו לגור בגלות? מה, אנחנו מבטלים שלום בית בשביל משהו שהוא לא מצווה בכלל? אלא אומר הרמב"ן, ודאי שזאת מצווה. זאת מצווה גדולה, ולכן למצווה הזאת יש חיוב, ולכן אסור לצאת מארץ ישראל, ולכן לאורך כל הגלות, לפי הרמב"ן, כל רגע ורגע אנחנו צריכים לראות מתי כבר אפשר לחזור לארץ ישראל וליישב אותה ולא לצאת ממנה אפילו לרגע. לפי רשי לא, אבל לפי הרמב"ן כן. לפי הרמב"ן זאת המצווה, והרמב"ן אנחנו נראה עוד מעט שרוב גדולי ישראל הולכים בשיטת הרמב"ן. אבל לפי רשי, איך שהגענו למצב שאנחנו היום בו במדינת ישראל, לפי רשי, זה לא סבבה? זה מעולה, אבל אתה לא מקיים מצווה בישיבתך בארץ. אתה קיימת מצווה בזה שהגעת פה פעם ראשונה, אבל לא כל רגע ורגע מקיימים מצווה. כן. למה? כי מצוות יישוב הארץ היא כל שנייה ושנייה. ברגע שאתה טס לחוץ לארץ, אתה מבטל מצוות יישוב הארץ. נכון?
אם יש לך סיבה מוצדקת, אמיתית, אז אתה יכול לבטל את המצוות, אבל אם זה רק בשביל לראות נופים, אז לפי הרבה מה פוסקים, אל תבטל מצווה בשביל לראות נופים. הקדוש ברוך הוא ברא את זה בשביל שהגויים יראו את זה? כנראה, כנראה. לא, אבל הרב, נכון יש מצווה לחקור את הארץ? כן, למה, לטייל בארץ. חוץ לארץ זה גם נפלאות הבורא. נפלאות הבורא, אבל יש לך מצוות יישוב הארץ. יש לך מצוות נפלאות הבורא. איזה מצווה עדיפה? אומר הרמב"ן, באופן כללי, מצווה יישוב הארץ עדיפה. אלא אם כן, יש סיבות שבגללם, כלומר, אנחנו לא מבטלים מצווה סתם ככה, אלא יש סיבה, כן. יש את ה... שאתה עושה פה מצווה, פטור מן המצווה, נכון? אז עכשיו אני עושה פה מצווה, זה שאני יושב כאן בארץ, פטור מן המצוות האחרות? לא. זה סוגיה שניכנס אליה, אם תרצה. חייל בצבא, הוא עוסק במצוות המלחמה, הוא פטור מתפילה, הוא פטור מתפילין, הוא פטור מ... למה כי... לא, כי ההגדרה היא רק אם אי אפשר לקיים את שתי המצוות, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. לא ניכנס, בוא, אני לא רוצה להיכנס לזה. מה? אני לא רוצה, בוא לא ניכנס לזה עכשיו, כי זה סוגיות אחרות. אני רוצה רגע לחזור אלינו. ויחזיר המצווה הזו במקומות רבים. אומר הרמב"ן, יש עוד מקומות שהמצווה הזאת היא קיימת, בואו הורשו את הארץ, גם בספר דברים פרק א' כתוב בואו הורשו את הארץ, מכאן מוכיח הרמב"ן להלכה למעשה יש מצוות יישוב ארץ ישראל, ואם יש מצוות יישוב ארץ ישראל, יש מצווה להילחם, יש מצווה כל רגע ורגע נתון ליישב אותה, ויש מצווה להתיישב ביהודה ושומרון, ויש מצווה גם ליישב מקומות מסוכנים, ויש מצווה למסור את הנפש על ארץ ישראל, אסור לתת חלקים מארץ ישראל לאויבים, אסור לצאת מארץ ישראל, נמצאים בגלות, צריך לעלות לארץ ישראל, כל הנפקמינות האלה נגררות מהמצווה המיוחדת של יישוב הארץ, רגע, רגע, כן, ברוך את... ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן! אמר שאמר שאסור לתת חלקים של ארץ ישראל בשום מצב, בשום זמן, אבל יש רב מסוים שכן התיר לתת... אמרנו בתחילת השיעור הרב עובדיה, כי שיטתו היא, לא כשיטת הרמב"ן, עוד מעט נגיע לזה. נסביר למה הוא מסביר לא כמו הרמב"ן. זה מהלך, אנחנו עכשיו נכנסים למהלך של לפחות 4 שיעורים, כן. זה מצווה מיוחדת שהיא גם מצווה של עם, אבל גם היא מצווה על כל פרט ופרט. לכן כל יהודי עכשיו שנמצא בצרפת, באנגליה, בארצות הברית, יש עליו מצווה לעלות לארץ ישראל, למרות שעם ישראל יושב בארץ ישראל, אבל הוא כל רגע ורגע שהוא נמצא בגלות, הוא מבטל מצוות יישוב הארץ. הוא גר במקום שאין בו מצווה. הוא מבטל את המצווה הזאת, ולכן ודאי ודאי שמוטלת עליו המצווה. האם עם ישראל מקיים את המצווה? עם ישראל מקיים את המצווה. אבל עדיין כל פרט ופרט צריך לשייך את עצמו למצווה הכללית של עם ישראל. בסדר? ולכן כל רגע ואלה שהוא לא בארץ ישראל, הוא מבטל את המצווה הכללית הזאת. כן, אילן. לא הבנתי איך לטוס לחול זה לבטל את המצווה של יישוב הארץ. לטוס לחול לטיול. אתה... אם יש מחלוקת גדולה, יש מחלוקת גדולה לגבי מצוות לימוד תורה. האם מצוות לימוד תורה... היא כל שנייה ושנייה, או כל רגע, רגע ורגע, או שהיא חיוב רק כשאתה יכול, אבל בוא נגיד שמצוות לימוד תורה היא כל שנייה ושנייה. עכשיו אתה רואה אדם, לא אתה, אדם רואה סדרה. בסדר, אדם, הוא ביטל תורה או לא ביטל תורה? למה? כי הוא היה יכול עכשיו ללמוד תורה, ועכשיו במקום זה הוא עושה דבר אחר. אם עכשיו הלכת לעבוד בחקלאות, זה ביטול תורה? לא, למה? כי זה היה מותר, בסדר? לא למדת תורה, אבל עשית מצווה אחרת שהיה מותר לעשות אותה. עם כל רגע ורגע, כמו שהרמב"ן אומר, שאתה בארץ ישראל יש עליך מצווה, ברגע שיצאתי לחוץ לארץ, ביטלתי את המצווה הזאת. אם זה בשביל פרנסה, אז זה מותר, כמו שבשביל פרנסה מותר לבטל תורה. אם זה בשביל למצוא אישה, אז זה מותר. אם זה בשביל עסקים, זה מותר. מה? בסדר, אבל אם זה סתם, אם זה סתם, או חלק מהפוסקים אומרים, אם זה לטיול, אז אין סיבה שבגלל אתה יוצא מעל, אז ממילא ביטלת את המצווה. בעצם הרב, הדברים שמכירים, נכון, דברים שעוזרים לישיבה בארץ. או שעוזרים לישיבה בארץ, או שיש בהם איזשהו צורך. יש לך איזה צדקת רק בניו יורק. בסדר? וואלה, לך... כן. הרב, את רגע, כן. אמר אומר ש...
אבל אפשר לצאת לארץ ולחפש אישה. לא, לחפש אישה ולהביא אותה לארץ ישראל. לא להשאיר אותה, לא להישאר איתה שם. להביא אותה, להביא אותה לארץ. כי בסוף, אם עכשיו האוצר שלך נמצא רק שם, סע לשם, תתחתן איתה ותביא אותה לארץ ישראל. בסדר, חברים, זו שיטת הרמב"ן. מי גדול, גדול, גדול הראשונים שלא מנע את מצוות יישוב ארץ ישראל כמצווה? הרמב"ם. לא הרמב"ן, אלא הרמב"ם. מי זה הרמב"ן? רבי משה בן נחמן. מי זה הרמב"ם? רבי משה בן מימון. בסדר? בדרך כלל, הרמב"ם הוא במילעל, והרמב"ן הוא במילרע. בסדר? אז ככה יהיה לכם, תדעו, להבדיל. אתם זוכרים מה זה מילעל ומילרע? אז... כן, אז בדרך כלל אומרים הרמב"ן והרמב"ם. חברים, היד החזקה לרמב"ם. תעברו על היד החזקה לרמב"ם. מישהו פה פעם עבר על כל היד החזקה? תעברו, יאללה, קחו את זה כמשימה. שנה, כל יום שלושה פרקים ברמב"ם, מסיימים את כל הרמב"ם בשנה. שלושה פרקים סך הכל. היה לי תלמיד, היה לי תלמיד מגיע פה השבת לשבת זוגיות, שבשנה אחת, בתחילת שנה ב', כי רצה, הוא ביקש ממני, אמר לי, הרב, תן לי איזה משהו ככה, עצה טובה. הוא סיים בשנה א', ש"ס משניות. הוא בא אליי בתחילת שנה א', אמר לי, הרב, תן לי איזה, ככה, איזה משימה. אמרתי, ש"ס משניות, תתחיל עוד פרק וחצי ביום, תוך שנה אתה מסיים ש"ס משניות. אחרי חודשיים, עשה בכיתה סיום הזרעים. אחרי עוד חודשיים, סיום מועד. אחרי עוד חודשיים, סיום נשים. סוף שנה, סיום של שישה סדרי משנה. חבר'ה, זה מישהו שלמד פה כמוכם בדיוק, היה אחרי זה שלוש שנים בצבא, חזר לבוגרץ, לא מיוחד ולא... בסוף שנה, א', עשינו סיום ש"ס, ככה עשינו שמח, הבאנו בשר. הוא בא ואומר לי, הרב, תן לי עוד איזה אתגר. אמרתי, גמרא, איך אני אתן לו אתגר של גמרא? זה עכשיו לסיים ש"ס, גמרא, זה בלתי אפשרי. משנה ברורה, אמרתי, יאללה, לא יודע, נזרק לי מאז, אמרתי, יאללה, שלושה פרקים רמב"ם ביום, תתחיל רמב"ם יומי. אמרתי, יאללה, מעולה. שכחתי בכלל שאמרתי את זה. סוף שנה ב', הוא בא אליי, סוף שנה ב' ארוכה, לפני הגיוס שלו, הוא בא אליי, אומר לי, אחריו, אני רוצה להזמין אותך לסיום. אמרתי, לא, זה סיום? הוא אומר, סיום של הרמב"ם. אני נעתקה נשימתי, אמרתי לו, תשמע, זה פעם ראשונה שאני משתמש במה שכתוב בחז"ל. כתוב בחז"ל שמותר לאדם לקנא בתלמידו. מותר לי לקנא בך, אני לא סיימתי את הרמב״ם. יש לי תלמיד שסיים את הרמב״ם, עד היום לא הצלחתי לקיים את זה. הלוואי, אם מישהו יעזור לי, יפנה אותי איזה שעה ביום, שלושה פרקים רמב״ם, אני אהיה מאושר באדם. מה? יאללה, לסיים את הרמב״ם בשנה, זה נראה לי מדהים, מדהים, מדהים. איזה רוחב יש לרמב״ם, איזה היקף. הרמב״ם כתב, הוא הראשון שכתב על כל התורה כולה, אין, לא היה מילימטר בתורה שהוא לא כתב עליה. תעברו על כל היד החזקה, אתם לפחות יודעים את כל, מה עם 14 הספרים של היד החזקה, זה מישהו יודע? מדע, אהבה, זמנים, לא מכירים, חבר'ה, נו, שופטים, משפטים, קניין, נשים, קדושה, טהרה, טוב, חבר'ה, צריך לפחות שנתיים מלאות, זה לא... הרמב״ם, תעברו על כל הרמב״ם. הרמב״ם לא מנע את מצוות יישוב ארץ ישראל כמצווה בתורה. הרמב״ם גם בספר המצוות, אתם יודעים שלרמב״ם יש ספר שנקרא ספר המצוות לרמב״ם. הרמב״ם בו מונה את כל התרי"ג מצוות. תעברו על כל ספר המצוות של הרמב״ם, הרמב״ם לא הזכיר פעם אחת את מצוות יישוב ארץ ישראל. מה אפשר להוכיח מהרמב״ם הזה? שאין מצוות יישוב ארץ ישראל. אם אין מצוות יישוב ארץ ישראל, לא צריך לעלות לארץ ישראל, לא צריך, מותר לרדת מארץ ישראל, מותר לתת חלקים ארץ ישראל לגויים, לא צריך להילחם, לא צריך, אסור לשבת במקומות מסוכנים. תראו כמה דברים אפשר לתלות מהרמב״ם הזה. אסור לעשות צבא מסוכן, כן? לא הזכיר, הרמב״ם לא הזכיר את מצוות יישוב ארץ ישראל בכל כתביו. אבל הרמב״ם, גדול הפוסקים, גדול הראשונים, כל ההלכה נובעת מהרמב״ם, כל התורה הגיעה מהרמב״ם. מה? פספס, הרמב״ם פספס. אלישיב,
אתה צריך לעשות צום מחר, מה זה? הרמב"ם פספס, העלית אבא אמינא כזאת שהרמב"ם פספס, איפה אתם בנים שלנו? תהרגו אותו! הרמב"ם פספס! איך הרמב"ם יכול לפספס? הרמב"ם כל כולו היה... אתם לא יודעים מי זה היה הרמב"ם, זה היה תורה מהלכת. הרמב"ם ידע את כל התורה כולה. מתחילתה ועד סופה על בוריה, באמת הרמב״ם זה, זה, זה גדול גדול ענקי כל הדורות שהיו, לא כתב את מצוות יישוב ארץ ישראל. אבל אליאשיב שלא, אתה יודע מי אומר כמוך? הרמב״ן. הרמב״ן יש לו ספר על ספר המצוות של הרמב״ם. הרי אני רוצה טיפה להקדים איזושהי הקדמה. הגמרא במסכת מכות אומרת שיש תרי"ג מצוות בתורה. הגמרא מסכת מכות דף כ"ג אומרת יש תרי"ג מצוות בתורה. בסדר? מה הם התרי"ג מצוות? מה הם התרי"ג מצוות? כתוב בגמרא מה הם התרי"ג מצוות? לא, נכון? אז יש הרבה הרבה ספרי מצוות. שמעתם על הספר הסמ"ג, ספר הסמ"ק, שמעתם את השמות האלה? ספר החינוך. אבל אם תסתכלו בכל נר מצווה בתורה אור, בצד שמאל של הגמרא, תראו שמה, מה זה נר מצווה בתורה אור? זה הלכות שלומדים מהדף, נכון? מביא שם רמב״ם, טור שולחן ערוך, סמ"ג וסמ"ק, נכון? כל מה, תראו את זה. בואו נראה סתם, נפתח פה. לא, סליחה, התבלבלתי, אין משפט נר מצווה. מימוני, טוב, זה בצווחים, בואו נחפש פה זה. מימוני, פרק א' מלכות איבום. סמג, הסין הזה, טור שולחן ערוך אבן העזר, בסדר? מימוני, פרק ג' הזה, סמג, הסין, טור שולחן ערוך, איזה... לא שמתם לב לזה אף פעם? מימוני, סמג, טור שולחן ערוך. הוא מביא פה את כל ההלכה. מה זה סמג? מה זה סמג וסמק? פשוט נראות, ספר מצוות גדול וספר מצוות קטן. בסדר? שני ספרי מצוות. הם כתבו, מהו מניין המצוות לשיטתם? מי עוד כתב ספר מצוות? הרמב״ם, נכון מאוד, הרמב״ם כתב את ספר המצוות לרמב״ם. מי עוד כתב? ספר מאוד מאוד ידוע ומאוד מוכר, ספר החינוך. ספר החינוך זה ספר גם כן שמונה את כל המצוות. לא ידוע מי כתב אותו. ויש מחלוקות גדולות בין הראשונים, מה הם התרי"ג מצוות? יש כאלה שמונים את המצווה הזאת ולא מונים את המצווה הזאת, יש כאלה שמונים את זאת ולא מונים את זאת, כי לא כתוב מה הם התרי"ג מצוות. מה? לכולם יוצא תרי"ג, אבל לכל אחד יש תרי"גים אחרים. בסדר, יש... כולם יודעים שיש רמח כאילו ש... רמח עשה ושעשה לא תעשה גם, כן, אבל בתוך זה יש מחלוקות מה בדיוק... יש רמבנים שמבטלים מזוות של רמבנים אחרים? כן, יש מחלוקות, כן. הרמב"ן כתב על הרמב"ם, על ספר המצוות של הרמב"ם, כתב ספר שנקרא שכחת העסין. מה זה שכחת העסין? מה שהרמב"ם שכח לכתוב. מה? עכשיו, אין הכוונה, שהרמב"ם שכח. חברים, אין הכוונה שהרמב"ם שכח לכתוב. הכוונה היא שהרמב"ם לא ראה לנכון, הוא כתב מצווה אחרת במקום. כתב מצווה אחרת במקום מה שהרמב"ן חשב שהוא נכון. אז שימו לב, השגות הרמב"ן לספר המצוות שכחת העסין, וחברים, את המשפט הבא, מי שמעירים אותו באמצע הלילה ולא זוכר אותו בעל פה, לא למד במכינת עוצם והוא לא דתי לאומי. למה? זה המקור של כל המשנה התורנית שלנו, הרמב"ן הזה. אומר הרמב"ן, מצווה רביעית שנצטווינו לרשת הארץ, אשר נתן האל... התברך והתעלה לאבותינו לאברהם יצחק ויעקב, ולא נעזבנה ביד זולתנו מן האומות או לשממה. אומר לנו הרמב"ן, מהי אחת מהמצוות עשה הראשונות, מצווה רביעית שהרמב"ן מונה, מהי מצוות עשה שהרמב"ם שכח לכתוב, או שהרמב"ם מסיבותיו עמו, אנחנו נסביר בהמשך למה הרמב"ם לא כתב, אנחנו נוכיח של הרמב"ם, כן, יש את המצווה, אבל למה הוא לא כתב, אנחנו נסביר, אבל הרמב"ן אומר, מהי המצווה שהוא לא כתב? שנצטווינו לרשת הארץ, אבל לא רק לרשת הארץ, אלא, ולא נעזבנה! מה זה ולא נעזבנה? ליישב אותה!
איך לא נעזבנה ביד זולתנו מן האומות או לשממה? איך נוכל לקיים את המצווה הזאת של לא נעזוב את הארץ אך ורק על ידי מדינה? נכון, רק אם יש מדינה, אני יכול להבטיח את זה, שאם הורשנו את הארץ, אנחנו גם נשאר בה. כי אם יש פה אוסף של פרטים, פרעות תרפ"ט, העיפו אותנו מחברון, העיפו אותנו מצפת, העיפו אותנו, כן, כלומר, אני לא יכול להבטיח את זה שנשאר בארץ, אלא אם כן יש לי מדינה, המדינה הזאת תבנה צבא, והצבא הזה ישמור על הארץ, וכך נוכל להבטיח את זה שלא נעזבנה ביד זולתנו מן האומות. ממילא לפי הרמב"ן, כשמדינת ישראל מסרה את גוש קטיף לידי אויבינו, על איזה מצווה עברה המדינה? שלא נעזבנה, יש לנו איסור מפורש לעזוב את הארץ. בסדר, מי עשה את העבירה הזאת? מדינת ישראל, בסדר, זה לא מתיישבי גוש קטיף שעזבו את גוש קטיף. אנחנו אשמים בזה? לא אנחנו אשמים, מדינת ישראל עשתה עבירה. שלא נתנו. מה אתה לא נתנו? מדינת ישראל כשהיא מחליטה משהו, היא מצליחה לקיים אותו. ברוך השם שיש לנו מדינה שכשהיא מחליטה משהו, היא מצליחה לקיים אותו. לא, זה מה, אתה רוצה שיהיה מלחמת אחים, מה שנ... רגע, אבל הרב, דין הרב מי חייב? מה? מדינת ישראל. מדינת ישראל עברה על דברי הרמב"ן ונתנה את הארץ לידי זולתנו מן האומות. ראש הממשלה שהיה, זה אריק שרון, כן, הוא זה שחטא ב... כן, רגע, ליאור. רגע נגיע לרמב״ם, נגיע לרמב״ם, אמרנו קודם כל שהרמב״ם לא כתב, נסביר בהמשך למה הרמב״ם לא כתב, מה? נראה לי הוא, יש איזה מובן, היה לו מובן מאליו. מה זה מובן מאליו? אתה צריך לכתוב, למה, שיש מצווה כזאת. אבל אם הוא רשם שצריך להתיישב. הרמב״ם לא כתב, לא כתב מצוות יישוב הארץ, אין מצוות יישוב הארץ, תסתכל בכל הכתבים שלו. מה? או, יפה מאוד, יפה מאוד. באמת, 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 מדייק פה אורי דבר נכון, לאורך כל הדורות, האם רבי יהודה הלוי עלה לארץ ישראל בסוף, ונפטר בארץ ישראל, וגם הרמח"ל עלה לארץ ישראל, אבל כל גדולי ישראל שלא עלו לארץ ישראל, הם ביטלו מצוות עשה של הרמב"ן? איך אתם מדייקים את זה מהרמב"ן? כי מה אומר הרמב"ן? שהמצווה היא על מי? על, על, על עם ישראל, ולא נעזבנה, נצטבנו כעם לרשת את הארץ, ואחרי שירשנו את הארץ, לא נעזבנה ביד זולתנו. זה אומר שכל זמן שכעם לא עלינו והתיישבנו בארץ ישראל, אז האדם הפרטי לא, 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 לא ביטל מצווה, אבל באמת היום, יהודי שלא עולה לארץ ישראל, יש לו כבר עם, יש לו כבר מדינה, אם יש לו סיבה טובה, אז זה בסדר, אבל אם אין לו סיבה טובה, אז זה מאוד בעייתי. מה נחשבת סיבה טובה? פרנסה זה סיבה טובה, אבל רובם הגדול זה בגלל פרנסה. ויזרנו עובדיה גם לא חלק על זה, כי הוא אמר, נכון? שמה? שמי חלק על זה בעצם, כי היינו פה במדינה, ובכל זאת פסקתי אפשר למסור את השאלה. או, רגע, הרב עובדיה שיטתו היא אחרת לגמרי, הוא לא מסכים עם הרמב"ן. הרב עובדיה, הוא לא מסכים עם הרמב"ן, וחושב שאין היום מצוות יישוב ארץ ישראל, עוד רגע, נגיע לרב עובדיה הזה, אבל חברים, הרמב"ן הזה חייבים לזכור אותו בעל פה, כי הוא באמת הוא היסוד בכל שיטתנו. אם יבוא אליך חרדי ויגיד לך, מה אתה מוסר את הנפש? מה אתה עושה? הרי אין מצד יישוב הארץ? שלא נעזבנה ביד זולתנו מן האומות או לשממה. בסדר? זה הגדרת המצווה של הרמב"ן, של מצוות ד' מצוות יישוב ארץ ישראל. אז יש לנו מצווה גדולה וחשובה מאוד לירש את ארץ ישראל, ליישב אותה ולשמר את ישיבתנו בארץ על ידי מדינה. אז זה גם המקור להקמת מדינה. הרי מה אומרים החרדים? מה אומרים החרדים? גם אין מצווה להקים מדינה. למה? למה? כי לשיטתה מה צריך לקרות רק? מה? נס, גאולה, משיח שיגאל את כל עם ישראל, יקבץ כל נתחי ישראל, ויקים פה, ויקים במלאכה. ולהקים מדינה על ידי חילונים, זה לא מה שהקדוש ברוך הוא רצה. אבל הרמב"ן אומר, הרמב"ן לא דיבר פה דתיים חילונים, הרמב"ן אומר, מצווה לירש את ארץ ישראל, ליישב אותה. איך מיישבים את ארץ ישראל? בלי גוף מדיני חזק ומשמעותי שדואג לזה. לכן ודאי וודאי ש,
שחייבים שיהיה פה מדינה. אין, אין, אין פה שום אפשרות בלי מדינה. החרדים הרגילים, רוב החרדים הם, הם, הם חושבים כמו מה שנראה שמדייקים ברמב״ם, שאין היום מצוות יישוב ארץ ישראל. למה הם כן גרים בארץ ישראל? כי זאת ארץ הקודש. זו ארץ שיש בה קדושה, יש בה, אבל, אבל אין מצוות יישוב ארץ ישראל היום. מה? אין, לכן תראה שאצל החרדים הרבה יותר, הרבה יותר קל להם, יש המון חרדים שהולכים לטייל בחוץ לארץ, והולכים לנופש בחוץ לארץ, ו... כי זה הרבה יותר קל ופשוט להם, כי זה, כי אם אין את המצווה, אז אפשר בקלות לעזוב את הארץ. כן. הוא הזכיר את מטורי קראת, מה הדעה שלהם לפי מי שאסור לשבת כאן? למה אסור? אני אראה את זה, הכל נראה, הכל נראה, חברים, הכל נראה, אבל תעזרו בסבלנות, כי אנחנו פה במהלך, מסכנים האורחים העיקרים שלנו, הם לא היו בכל ההמשך, אנחנו מהלך של חודש שלם עכשיו, תצטרכו לעבוד גם בשבוע הבא, חודש שלם, אנחנו עכשיו... חברים, יש לנו המון שיעורי בית. יש לנו עוד שיעורי בית. אני אסכם טיפת השיעור ועוד איזו שאלה אחת, ואנחנו בשבוע הבא נתחיל מהשגות הרמב"ן, אבל יש לנו המון שיעורי בית. א', לנסות להבין למה הרמב"ם לא כתב את מצוות יישוב הארץ. ב', לראות אם מישהו אומר שלפי הרמב"ם אין מצוות יישוב הארץ, למה לדעתו אין מצוות יישוב הארץ, ואיך אנחנו מתמודדים עם הדעה הזאת. ננסה גם להוכיח שלפי הרמב"ם יש מצוות יישוב הארץ. ננסה להבין למה לשיטתם אין מצוות יישוב הארץ. מה? זה לאורך כל הדורות חלמנו על הארץ הזאת. אז מי חושב בכלל שאין מצוות יישוב ארץ ישראל? נדבר גם על סוגיית שלושת השבועות. שמעתם על שלושת השבועות? נדבר על שלושת השבועות. האם בטלו שלושת השבועות או לא בטלו שלושת השבועות? נדבר על הרבה סוגיות שהתמקדו פה, שבסוף הנקודה היא האם יש מצוות יישוב ארץ ישראל או אין, שזאת, אני אומר לכם חברים, זאת אבן המחלוקת היום בינינו לבין הציבור החרדי, שממנה יש משמעות לכל הגישה שלנו למדינה, לצבא, להקמת מערכות חיים פה. האם יש עניין או אין עניין? אם אנחנו חיים פה, הרי תשמעו את האמירות החרדיות, מה הרבה פעמים חרדים יגידו לכם? שאנחנו עדיין בגלות. אנחנו עדיין בגלות, ואפק יתמך מגו גלותה. הם עדיין חושבים שאנחנו בגלות. בסדר? שאנחנו נמצאים עדיין בגלות הזאת, אבל אנחנו בטוחים שאנחנו בגאולה. כי מי המקור שלנו שאנחנו בגאולה? מי המקור המרכזי שלנו שאנחנו עכשיו נמצאים בתקופה של גאולה? הרמב"ן. גדול הראשונים, הוא המקור לזה שאנחנו בגאולה, כי... הרב קוק היה הרבה אחרי הרמב"ן, אבל המקור של הרב קוק זה הרמב"ן הזה שאומר, ברגע שאנחנו, יש לנו את הכוח, אנחנו מיישבים את הארץ, אנחנו... עוד מעט נראה שהוא יקרא, שהוא שומע שזה מלחמת מצווה, ויש פה בהמשך, אבל זה שתי אסכולות שונות לחלוטין ביחס לכל, שבסוף מזה נוצר הציבור הדתי-לאומי והציבור החרדי, כי אם זה מצווה, אז זה מצווה שאנחנו מוסרים עליה את הנפש, ואנחנו כן מתארים פה במערכות המדינה, כי המדינה חשובה לנו, וחשוב לנו שיהיה פה שלטון, וחשוב לנו, כן, מה אומר לנו הרמב"ן לא נעזבנה? מה אומר בעצם המילים לא נעזבנה? שמה חשוב מאוד מאוד שיהיה בארץ ישראל? שלטון יהודי. שלטון יהודי חייב להיות בארץ ישראל, כי אחרת איך לא תעזבנה? רק אם יש שלטון לא תעזבנה. כלומר, הרמב"ן תמון בו המון המון יסודות אמוניים ביחסנו לגאולה, ביחסנו למדינת ישראל, ביחסנו לצבא הגנה לישראל. מישהו רוצה עוד לשאול משהו? כן. אז המדינה החליטה לגרש, לכן אנחנו יצאנו, אנחנו לא זרקנו אבנים על שוטרים שבאו לפנות אותנו, אנחנו בסוף שבאו לפנות אותנו, יצאנו. אבל המדינה עשתה עבירה גדולה. הממשלה עשתה עבירה גדולה, ואנחנו לא יכולים, אחרי שהמדינה עשתה את זה, אנחנו לא יכולים באופן פרטי להילחם בזה, כי מדינת ישראל צריכה לרצות את ארץ ישראל, זה לא היה האדם הפרטי. אבל הם הצליחו להעביר את זה בצורה דמוקרטית, עם הרבה דיקטטורה, הצליחו להעביר את זה בצורה דמוקרטית, נכון? נכון. שאלה אחרונה. המדינה היא הנציגות של העם, השלטון הוא נציגי העם.
נכון, אבל בסוף הם הצליחו להעביר את זה בצורה דמוקרטית. זה גרוע, זה נוראי, אנחנו התנגדנו עד השנייה האחרונה, אבל ברגע שבאו לפנות אותנו, לא נתנו מכות לחיילים, אלא יצאנו. היו כאלה שבאו כנגדנו בביקורת על זה שלא נתנו מכות לחיילים, אבל מה, אתם יודעים, הרב טאו, אז שאלו אותו למה לא לתת מכות לחיילים. אז הוא אמר, מה? כן, שאלו אותו למה לא לתת את זה, חיילים שבאים לפנות. הוא אמר דבר מאוד מאוד נכון, הוא אומר, כתוב במשנה במסכת אבות, במסכת סוטה, כתוב פני הדור כפני הכלב. שמעתם מה המשנה הזאת? פני הדור כפני הכלב. הוא אומר, מה התכונה של הכלב? הכלב מקבל מכה במקל. מה הוא מנסה לעשות? לנשוך את המקל, נכון? כי הוא בטוח שמי נתן לו את המכה? המקל, הוא לא מבין שיש מאחורי המקל בן אדם שנותן לו את המכה. רגע, אומר הרב טאו, פני הדור כפני הכלב, הדור הזה, הוא לא יודע לראות את מי שהביא את המקל. הרי החייל הוא המקל האחרון בסוף. מי הביא את המקל הזה? מדינת ישראל, עם ישראל, חוסר חיבור של עם ישראל לתורה, ולכן חוסר חיבור לארץ ישראל, כי חיבור לארץ ישראל נובע מתוך חיבור לתורה. שם הבעיה נמצאת, לא הבעיה בחייל שנמצא עכשיו בשטח, וזה לא בסדר, זה לא בסדר, מה שהוא עשה זה לא בסדר, וזה אסור לעשות, אבל לא שם נמצאת הבעיה, ולא שם נמצא הפתרון. הבעיה נמצאת במקום הרבה הרבה יותר שורשי. פני הדור כפני הכלב. טוב, זו סוגיה שניכנס אליה בעזרת השם בפעמים הבאות.